שלום לכולם. היי. אני, לא, אתם יודעים מי אני. ואני, אתם יכולים להחש. אני אשת מסתורין. כן. אשת המסתורין שכולם מכירים. וזהו, זה העיקר, הלקט ה-44 של פניני חוכמה מפנפיקים. ונפתח בפנינה בודדת שפורסמה ב-25 לשני 2018. בעצם, אפילו שתיים מאותו פנפיק. אחרי ארוחת הערב, הרמיוני שוב הלכה לספרייה. היא אהבה לקרוא רומנים זולים. עכשיו התלמידה המצטיינת קראה ספר מוגלגי שנקרא דמדומים. בהתחלה הרמיוני חשבה שאדוארד קאלן יצא מהספרייה ועכשיו עומד מאחוריה. אבל זה היה רק סדריק דיגורי. היי סדריק, פנתה אליו הרמיוני. דמדומים? הוא הצביע על הכריכה. בחירה נחמדה, אבל אני מעדיף את יומני הערפד. והסרטים, המשיך סדריק, פשוט נוראים. דניאל רדקליף הוא ליהוק היום לאדוארד. יפ. ועוד אחת מאותו הפנפיק. בבוקר הבא, הרמיוני התעוררה מוקדם, בשחר המפציע. אוי, שתלכי כבר לנצנץ בשמש. ואת חושבת שהרמיוני לא יכולה לנצנץ בשמש? אין לי ספק שהרמיוני יכולה לנצנץ בשמש אם היא רק תרצה, אבל למה שהיא תרצה? אבל זה כיף. את לא ניסית אף פעם, נכון? לנצנץ בשמש. כן? זה ידרוש ממני להיות בשמש. זו בעיה. אז בואו נעבור ללקט העיקרי שפורסם ב-26 לשני 2018. הנה השלמה להשלמה של הלקט לפני שעבר. It's impossible, הזדעקה הבחורה בפולנית. וזה כבר לא מצחיק, זה עצוב. לא יודע למה אני צוחק, אבל זה עצוב. אני מאוד שמחה לתחושה שיש לי שאני שולטת בכל כך הרבה שפות מזרח אירופאיות בלי שום בעיה. לפתאום, מה? בולגרית, רוסית, אנגלית, הכל. אני בעיקר שולטת בבולגרית. כן. אני עד, היא בהחלט שולטת בבולגרית. אבל הנה עכשיו, לבקשתה המיוחדת של דשה ביצ'נקו, הנה כל הפנינה האחת הבודדת שיש לי על אוליבר ווד. הרמיוני התאהבה במאמן הקבוצה של בית הספר. האם אוליבר ישרוד או לא? אוקיי, אהבתה של הרמיוני היא אכן אתגר. חבל להקדיש לקט כזה קטן לדמות בודדת, אז נשלים עם נו מי אם לא סנייפ שלנו המופלא. אני רואה את הכאב שלך, סוורוס. תמות? איבד סוורוס את סבלנותו. מה תמות? הופתע טרלוני. אתה תמציא את עצמך מחדש! אני חושב שזה גאוני, הצלה גאונית. שם פאנפיק. התמרה אלכימית של אנרגיות לוואקום למטרת תחזוקת הומיאוסטזיס במערכות פתוחות. אזהרות, סלאש, כללות, סנייפ. אומייגה, נראה לי שאני לא מוסמכת לקרוא את זה. אבל אני רוצה בכל זאת. אז תעשי תואר, ואז ייתנו לך לקרוא את זה. ואז תוכלי להבין את זה בכלל. ואז היא ראתה איך פרופסור סנייפ אוכל יפה עם סכין ומלגזה. אני הייתי חושב שמלגזה זה יותר הגריד. או אני. סנייפ כועס כמו תנין זקן בהיריון. ככה כותבים ספרות. את ראית פעם תנין זקן בהיריון? אני אפילו לא ראיתי תנין צעיר בהיריון. בעיה. הרי מדבר על סנייפ. הוא דומה לאדם שיכול לנשוך ערפד כדי לקחת את הדם שלו בחזרה. לגמרי, נכון? זה תיאור מושלם. אני חושב שזה קאנון. תיאור מושלם. כשהם נכנסו בריצה לכיתה, סנייפ פגש אותם בחיוך אלגטור החמוד שלו, לקח חפץ מוגלגי בשם מחשבון, והתחיל לספור. יחרו שלושה בן אדמים, כולם מגריפינדור בדקה אחת. ואז לקח מחירון שהרכיב בעצמו. מאדם אחד, מגריפינדור, שאיחר בדקה, הוריד 10 נקודות. ויש לנו כאלה שלושה. הוריד את עיניו מהמבשכון וצעק, 100 נקודות מגריפינדור! אוקיי, ידעתי שבהוגוורטס לא לימדו חשבון, אבל פאק, יש לך מבשכון. אני חושב שהמבשכון המוגלגי לא פועל טוב בהוגוורטס, אז
אז 10 כפול 3 זה לגמרי 100. תהילו עליו כללה שאין עליה מכילה, נראה לי. לונג בוטום. אמא הפילה אותך על הראש כשהיית קטן או משהו? הוספת אבקת שיני נחש במקום אבקת שורש לענה. מה, אתה לא יכול מספרים? סברוס, פשוט. קח את המפשחון שלך ושתוק. בסדר? מהיגיון שלך נובע שאני צריך לך אותי להתעלם עד אז, כל עוד שלא תרגיש שהתקף מספיק בי כדי לבוא ערומה למיטתי, הרער סברוס. אני חושב שאני מתחיל להבין איך פועל המוח שלך. אבל אני לא מבינה איך פועל המוח שלך, נבלה הבחורה וברחה בצרחות. יפ. הוא הוריד מעצמו את התחתונים והניח בכיס והלך לדייט. בחור חכם, אולי במהלך הדייטי תרצה לדעת איזו מידת תחתונים הוא לובש, והנה הם בכיס! הוא התחיל לבכות וחיפש את תחתוניו, אבל הם לא נמצאו והוא החליט ללכת ככה. הם אצלך בכיס, דביל. נכון. סבתא שלי דטקטור, עכשיו כל המשפחה רואה תסטרלים. וסבא שלי כלב משטרה, כל המשפחה מריחה סמים מקילומטר. ויש לך, יש לך, יש לך. כמו ציפור קטנה, הבחורה נגסה בהוגה, שתתה כוסית מיץ, קינחה את כל זה בדג מלוח, סלט וצ'יפסים חצילים כלואים, אכלה קצת מהצדפים, רוקנה לתוכה חצי מהפודינג, ארבע ביצים אלומות, הורידה הכל עם מיץ דלעת, ורצה לרקוד. אומייגוד, בלרינות קוראות את זה ובוכות. אני חושב שהיא רצה לרקוד ככה, בום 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 בום. אני חושבת שהבחורה הזאת כלבבים, זה מה שהיא אוכלת כמו ציפור קטנה. מאוד כלבבי. הינשוף הג'ינג'י אף בשמי התחלת הזקים והבהירים, כאילו אומן צייר על קנבס, תחול, ינשוף ג'ינג'י אף באלגנטיות. הפנינה הייתה כתובה, כאילו מחבר כתב פנינה בכתב. כל קהילה מפתחת עם הזמן תופעות ייחודיות לה. הייתי רוצה להראות לכם תופעה מוזרה בקרב כותבי הפנטיקים הרוסים. נראה שעבורם, טרומבון, הוא חיה מוזרה ומסתורית שטבעה האמיתי לא ידוע, שנוי במחלוקת ונתון לפירושים רבים. הילדה שקלעה לתוך צמתה טרומבון... לונה, זה מוזר מדי אפילו בשבילך. טרומבון או קואלה? יש כזאת מחלה מוגלגית בשם טרומבון. סבא שלי מת ממנה. נפח את נשמתו? הייתי חייב. לא הייתה. הרי, אתה שומע? אבא אומר, הוא התיידד עם איזה מוגלג, והוא הרכיב אותו על טרומבון. אתה בטוח שזה לא היה מהקבוצה האפלה? הקבוצה האפלה, אל תזכירי. הימים הטובים ההם. כן. שבהם הרכבנו את כולם על הטרומבון שלנו. דרקו הרגיש בפיו טעם לוואי מוזר. זה היה דומה כאילו הוא ליקק טרומבון טבול במיץ עגבניות. נאפ, נאפ. האם זה היה אותו הטרומבון שעליו הרכיבו את אבא? במיץ עגבניות. כל אריסטוקרט אמור לזהות כלי נגינה לפי טעם. את יודעת, לקלרינט שטבול במיץ עגבניות יש טעם אחר לגמרי. זה ברור, זה ברור לחלוטין. אני לא יודעת אם יצא לך פעם לטעום פסנתר טבול במיץ עגבניות? יצא. אני לא יודעת, כאילו זה נדיר, מפני שמאוד קשה לטבול פסנתרים במיץ עגבניות. אין מספיק עגבניות אף פעם. כן, זהו, זה בעיה. פטרונוס, זאת חיה שאתה הכי דומה לה. הפטרונוס שלו זה טרומבון. כל אחד מאיתנו מכיר מישהו כזה. תהיגו חבר אחד שהפטרונוס שלו טרומבון. ונחתום באחת הסרט הכי סוריאליסטיות שקראתי. ואני מאוד שמח שטלי רזניק הצליחה לעשות לזה איור, אני אנסה לקשר אותו בתגובות. כן. הארי תקע חזק בחצוצרה והצעק, יוהו! והסתער באומץ על וולדמורט, משקשק בחצוצרה ובחולצה פרחונית על מות. אחריו רצו רון לבוש רק חוטיני סגול ומנופף במכנסיים שחורים.
הרמי, לבושה רק בתחתונים ורודים וכובע בצורת היפוגריף, ונביל, עטוף בסמיכה, מנגן על טרמבון. וולדי המסכן פגש את מצעד הגאווה של החצוצרנים הנודיסטים השנתי של הוגוורטס. אני מדמיית את המצעד הזה מתנגש במצעד קרוטי הראש מהצד השני. ועובר דרכם. כן, טוב, אין ברירה, כן, עם הטרומבון, אבל אני תוהה, אתה יודע איך יגיבו רוחות רפאים לטרומבון. בשמחה רבה, זה היה הדבר שחסר להם, את יודעת. תחשבו על זה, הדלקת הבא. וטרומבון.